Dinos. Dinastín. יאללה, איפה מתן? יאללה, איפה מתן? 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 לא, הוא לא אצלי. איפה מתן? מתן! מתן! טלפון, חבורה של טוצי פרוט. די, לכו ממני. אחי. בוא נה, זה ילדים נשש. מתן! מתן! אין לנו זמן לשטויות שלך, אתה חושב את הגבר? יש לו זמן לדבר בפלאפון, אנחנו ממהרים. מתן! צריך להסתפר, מתן, אני מתבייש בעצמי, אני הולך עם כובע. יפה. אני מאחד. סגור, מעולה. אז מחר... בסדר, זה החלטה שלך. לא, לא בלחץ. וואו. נטע יש עסקים, מתן, אתה כל הזמן מדבר בטלפון. אז בוקר טוב חברים, כאן שר קליזו, וקודם כל אני רוצה לאחל יום קסום לכולם. יום מלא באנרגיות ווייב חיובי. אני צריך להסתפר, שוב, יש עוד תכנונים, אנחנו צריכים לחלק את ההזמנות, אבל נתחיל בזה שנקפוץ לגן יבנה, גם בשביל לבקר את המשפחה שלי, וגם כי אני צריך להסתפר, וגם כי מתן צריך לחבס את הבגדים שלו, כמו שאתם רואים. כל הרגע, בגלל שם הפריסה מסריחה. ושם לוכלכת מחפשים בבית. מתן לא יודע לחבס בעצמו, אז הוא חייב לקחת את הבגדים שלו לאמא שלו, ואין מה לעשות. אתה חייב עוד לחבס, מתן, אתה חייב עוד לחבס. אני יודע לחבס, אני פשוט סומך על המכונת כביסה פה, אני מחבס בבית. אתה לא סומך על עצמך, זה הבעיה שלך. כן, כל הרגע. מה עכשיו? אחי. כמה זמן את בהיריון, סיגל? כמה זמן? יאללה, אין לנו זמן, יצאנו לזה! תגיד לי, מתן, מה זה הכובע היפה הזה שיש לך על הראש? שאלה מעולה. אתם יודעים איפה אפשר להשיג את הכובעים האלה? כובעים חדשים של מייבייב, גם באדום, גם בשחור, עכשיו באתר שלנו, mywebshop.co.il mywebshop.co.il זהו, חברים, הסתפרת, אני כמו חדש, יפיפיה נרדמת. עידוד, איפה שנכנס לבית שלך, של עצמך, של הבית שלך? אתה מתרגש? כן. כמה זמן היית פה? 4 ימים. לא מזמן בסך הכל. רוצה להביא הזמנה למישהו? מישהו מיוחד? אבל אולי נעשה פה... וואלה, מתן, איזה בית, ענק, יש לך עשיר. יאללה, פתח, פתח, מה אתה קפה? איזה אהבה של אחי. אז רבי. רם, מה שלומך? בסדר אחי, מה איתך? הכל טוב? הכל מעולה. יופי. האם תרצה לבוא למסיבה שלנו? איזה מסיבה? של שר בווילה אחי? אני שמח ששאלת. כן, מדובר במסיבה שאצלנו בווילה, רם. אני אשמח לבוא אחי. משחק מדהים. מה אפשר למה צריך להבין פה? נו, ששולחים את הקוד למספר טלפון, זה? נו, סבבה. זה הכל. אז הקוד הוא טי... בוא נראה את הקריקטורה שעשו לך בסרטונים, אחי. טוב. נכון? זה נראה כמו הילד של סטטיק ועמוס תמם. מה אמר לך? אתה רוצה לראות טוב, תייעץ עם גל, לא איתי. מתן, אני לא בגיל שלך. מתן, שחרר. די, חלאס. הרגע, הרגע יצאת מהכלא, מתן. תראה, רוב החולצות זה טוניקות, פשוט אתה גדול מדי. מתן, תעשה להם בלגן כמה שיותר. בלגניסט, אבל זה מסוכן, אחי. כאילו, זה סטייל אחר עם הרוחסן וזה, אבל עוד אהבתי. מה אתה חושב? מוזר רצח. מתן, איזה בלגן, אתה לא מתבייש? קפלה את זה, אחי, זה עבודה שלה, מה? אבל ככה, אחי, קצת איפה הבסיסי, הרמה הבסיסית. אני כאילו מתלבט, אין זמן לחזור, אחי. זה פשוט ניסה ומקסימום נאכל בלקאוט. לא משנה, חברים, מפה לשם, עשינו את מה שעשינו היום. עכשיו אנחנו בדרך למופע סטנדאפ בכללי. הולכים לראות את מתן, מופיע. אתה מתרגש, מתן? וואלה, רצח, במיוחד לאור העובדה ששכחתי את הדף שלי בבית. מסתבר שהוא שכח עכשיו את הדף שלו, של הפאנצ'ים, חברים, יש את זה לכל סטנדאפיסט, זה מזכיר לו לפני הופעה, מה הוא צריך לעשות. דווקא היום, אחי, שזה הופעה מצולמת, שכחתי את הדף בבית. מי מגיע היום? אלון, חבר טוב שלי, ודינה הייתי דה ממש טובה שלי. אז אני כשהתארגנתי והתקלחתי ככה... אני לא רוצה לשמוע מה עליך במקלחת. זה לא טוב שחשבתי עליך במקלחת. בזמן שהתארגנתי חשבתי על משהו מגניב שמתן יכול לעשות. מה דעתך? שעכשיו דינה מגיע, ואתה תפתיע אותה עם איזה הצעת ניסוי מרגשת כזאת, שתצולם ותתועד לבלוג שלי. לדינה? לדינה. אחי, זאת דינה כאילו. אני יודע. אוי פעם. קודם כל, מה אתה חושב? עזוב מומץ, מה היא תגיד? מה היא תגיד? תביא לי סתירה, אחי, אני לא יודע. בדוק? כי אם היא תגיד כן, אני אלחץ, אתה מבין מה אני אומר? אתה מצא לניסויים, אחי, מהבמה, לקהל. במקלחת זה רץ לי בראש טוב. אז למה אתה מתקלח רק פעם בחודש אם יש לך כאלה רעיונות? אני לא מבין. תקלח יותר, סע, תקלח 3 פעמים ביום. אחי, זה יכול לשרוף את היחסים בינינו לנצח. אז מה, אחי, צחוקים לנצח? מה צחוקים לנצח אם היא אומרת כן, מה אני יאללה, סבבה. סגור? מה זה? אני לא יודע. סלנג של צעירים. סלנג של צעירים. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Cause I don't fucking care at all. You've been out all night, I don't know where you've been. You're slurring all your words, not making any sense. But I don't fucking care.
מקבל את הסטנדאפיסט הראשון, מכירים אותו, שמעתם עליו. ועכשיו אנחנו נעבור לפרס קפאי למתן. אני מכיר עוד כל, מה קורה, חבר'ה, יום טוב, טוב, חבר'ה. חבר'ה, אתם אוהבים חיקויים? אוהבים חיקויים? כן! יופי. ואבא שלי זה בן אדם, הוא הבן אדם היחיד בעולם שיכול להתקשר אליי ולגרום לי להרגיש כאילו אני הפרעתי לו באמצע משהו. הוא מתקשר אליי כזה, מה קורה עם התנאי? ולא, אבא, מה הולך? כבר אני חוזר אליך. מצטער שאני איתי. לסיום אנחנו נעשה משהו טיפה רציני. יש פה בחורה שבאה איתי, אוקיי? זה קורה. יש שם אישור, זה קורה. ואני רוצה שהיא תבוא רגע לבמה. דינה, בואי רגע, בואי רגע, דינה. אני אעשה את זה קצר, אני מבטיח. חבר'ה, זו דינה, היא לומדת רפואה באוקראינה, נכון? ואני הולך להוציא לביס ככה שאני אעשה את הביטחון הכלכלי. ואני מכיר דינה הרבה שנים, והיא לא יודעת, אבל דינו שהיא קראתי. לא היה זמן לקנות טבעת, אז הבאתי טבעת של כאילו שקל וחצי, אבל זה לא אומר שום דבר על המצב הזה, זה קצת עובד. תנסי. It was at this moment that he knew he fucked up. אתה יודע, בוא נגור קצת ביחד, בוא נעשה משהו. אתם קולטים מה הלך פה, היא התפתחה בשבילו והיא פחדה, אז היא פשוט אמרה לו כן. תודה רבה, תודה רבה. תגיד לו מזל טוב, אחי. תודה רבה, מזל טוב, אחי. זה הייתה בטיחה, אחי. עכשיו אנחנו בדיוק מסבירים. היא תתחתן איתך, יא חיור. אנחנו חייבים לחגוג את זה, לא? תסתכל עליי כזה, כן, ואני כזה, מה? תסורמי! מה אתה עושה מטומטמת? תסורמי! או, כל כך יפים ביחד. או, הם משלימים, תראה. אולי תתחתנו, חברים. שימו אותי עם שר בשולחן רק, אה? בדיוק, עם צוות חרדה. שלום חברים, אני סיימתי את היום שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. תודה ענקית לפאב תרצה שנתנו לנו להכיל את כל הבלגן הזה. מתן, מזל טוב, אח שלי. וואו, מתי? אני מקווה שלעולם לא. היום פעמון הולך לאפרת אוחיון. אפרת, תודה רבה שהפעלת פעמון והתחלת לקבל עדכונים חמים ממני. חברים, אם גם אתם רוצים לקבל עדכונים חמים על כל ולוג שאני מעלה, ותודה אישית ממני, תירשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון ותגיבו למטה בתגובות כשסיימתם. אני בודק את זה. ואנחנו ניפגש מחר, חברים, כי גם מחר עולה ולוג חדש. Hold up.